נתן, תן בראש, אמן. תן בראש. בהצלחה, ברז'ר, בהצלחה. חומות חמה. וואו, עדיין יפה. סוגרות עליי אחות קטנה. חבל עליי. חומות חמה. איזה סולם יפה הוא בחר? עונות בצורת אחות קטנה. את לא נזהרת דליה דחויה. חרפת העדר. משהו. את לא שפויה. את לא בסדר. משוגעת, מה את יודעת על חומות חמה? רוצים בולשות אחריי. איזה בנאל זה, חבר'ה, איזה בנאל. אך רצים רצים זה בנאל בריבוע בריקבותיי. היא כמו אש אוהבת, אין מקוננו. יום עליי! נשות השבט, אחות קטנה, נפשך הצילי, כי חומות חמה, את לא תפילי, אבל את לא את משוגעת, מה את יודעת על חומות חמה? וואו, משהו. אימא, לב. מה הוא גולד קולה שצר עוד עוד? אני טרפת. כמה? 98% הוא עשה. כמה? 98%? אוה מיי גאד. וזה יהיה כל כך נהיה. אתה רוצה את האמת? אם היה לי מיליון עכשיו שקל להשקיע, הייתי שם אותם עליך, כי זה... זה אודישן של מיליון. תכלס, ואני גם רואה אותך קדימה, ואני רואה אותך מתפתח פה, ושובר את ישראל. אוהב אותך, בנה! הטלוויזיה של ישראל. 12.